הנה, שמעתם מה היה רק השבוע בר שבע. נפל על גל שעשועים, טיל גדול, גדול. יכל לגרום שם, אל תשאלו למה. ואף אחד לא נפגע. אז ראיתי בן אדם משם, אחד שגר שם, הוא סיפר. הוא ישב בבית, בחצר, פתאום התחילה איזה רוח שערה. הביא החול, נכנס לו בעיניים. והוא לא רואה כלום, לא עננים, רוח. והוא ברח הביתה. וכל הילדים מהגן ציבורי הזה, כולם ברחו הביתה, בגלל החול, נכנס להם בעיניים, באוזניים, זה ממש היה. איך שהם גמרו לצאת, רצו הביתה הילדים, נפל הטיל הזה. ונגמר הרוח. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. ואני יכול לספר לכם דברים הרבה, אמיתיים עם השם של הבן אדם, לא סתם סיפורים עיתונאיים, פייק ניוז. השגחה של הקדוש ברוך הוא יום יום. יום יום. יהי רצון שישמע השם שבתינו ויעורר את כולם, הם מסכנים, תדעו לכם, מה שאני דיברתי זה לא נגדם, כי הם לא אשמים. אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה, כולם תינוקות של שבור. אלה שאמרתי לכם, הקומוניסטים זה 1905, לפני 120 שנה, הם כבר דור חמישי. דור אשר לא ידע, לא רק את יוסף, גם לא את הקדוש ברוך הוא, לא אשמים. לא אשמים. אז רק הקדוש ברוך הוא יוכל לעורר את ליבם, הקדוש ברוך הוא יאיר את עיניהם, ויראו כולם כפי השם דיבר, ונזכה לגאולה שלמה, ורבי בימינו, אמן. אמן ואמן.